אז אני עומד לספר לכם על חברת ג'נס גלובל שהיא בת 4 והיא כבר מגלגלת מחזור של למעלה מ-300 מיליון דולר בשנה. אני עומד לספר לכם גם על שיטת העבודה ועל תוכנית התגמול שלה. לאחר מצגת קצרה זו תוכלו לבקש ממני לשמוע גם על המוצרים יוצאי הדופן של החברה, מוצרים בטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם, בטכנולוגיית תאי גזע ברמת התא וברמת ה-DNA. שמי אבי לוין, בן 45, אני גאה להיות חלק מחברת ג'נס גלובל. אני נשוי לעורכת דין נטלי לוין, ויש לנו 2 ילדים מדהימים, חושן ואריאל. אני בחרתי בחברת ג'נס גלובל כדי להגיע לחופש כלכלי והכנסה פסיבית. החברה הוקמה על ידי רנדי ריי וונדי לואיס, ב9/9/2009. מקימי החברה הם בעלי ממון רב וניסיון של 20 שנה בתעשיית השיווק החברתי. החזון של רנדי וונדי לעזור לאנשים שהגורל יתאכזר אליהם, והחברה עד היום חילקה 810 מיליון ארוחות לילדים רעבים ברחבי העולם. בואו נצא מתוך הנחה שמדובר במוצרי אנטי-אייג'ינג שעושים קסמים מדהימים, אבל אתכם כרגע מוצרי אנטי-אייג'ינג לא מעניינים. העסק מעניין. אז איך זה עובד? מצטרפים לחברה בכ-$30 ומקבלים עמדה במחשב, שזה למעשה העסק שלכם, החנות שלכם, אבל לא צריך למכור במוצרים. הארנונה על החנות, על העסק, זה לקנות מוצר אחד כל חודש בכ-$90 החל מחודש לאחר ההצטרפות. תקבלו גם הרבה כלים לעזרה בהקמת העסק. כל שאתם צריכים לעשות זה לצרף בדור הראשון שלכם 6 חברים שרוצים גם הם להרוויח כסף. ובדור השני כבר יהיה לכם 36 אנשים מתחתיכם. למעשה בשלב זה העמלה שלכם תסתכם בערך בעלות המוצר החודשי. אלה שצורפו בדור השני שלכם, מה הם רוצים? כמובן להרוויח כסף. מה הם צריכים לעשות כדי להרוויח כסף? נכון, לצרף גם הם 6 אנשים כל אחד. בדור שלישי כבר יהיה לכם 216 אנשים מתחתיכם, והעמלה תהיה כ-$719. נחמד, לא? אלה שצורפו בדור השלישי שלכם, מה הם רוצים? וואי, גם הם רוצים להרוויח כסף. מה הם צריכים לעשות כדי להרוויח כסף? נכון, לצרף גם הם 6 אנשים כל אחד. בדור הרביעי כבר יהיו לכם 1,296 אנשים, וסך הכל העמלה כ-$4,875. וואי, זה מטורף. אלה שצורפו בדור הרביעי שלכם, מה הם רוצים? וואי, כולם רוצים להרוויח כסף. לא יכול להיות. מה הם צריכים לעשות כדי להרוויח כסף? נכון, גם הפעם ניחשתם, לצרף 6 אנשים כל אחד. בדור החמישי שלכם יהיו כבר 7,776 אנשים, וסך הכל עמלה, וואי, זה מטורף לחלוטין, $31,484. תחשבו רגע, כמה אנשים אתם צירפתם? נכון, בסך הכל 6. ומה יהיה בדור שישי או בדור שביעי? וואו! אתם בטח שואלים, איך החברה יכולה לשלם לכם בדור חמישי מעל $31,000 לחודש? תחשבו רגע. בדור החמישי יש מתחתיכם 7,776 אנשים, שכל אחד מהם קונה מוצר ב-$90 לחודש. אז אנחנו מייצרים לחברה $90 כפול 7,776 אנשים, שזה כ-$700,000 לחודש. סך הכל ההכנסה שלכם היא כ-5% מההכנסות. מה, לא מגיע לכם? כמה כסף החברה שילמה על שיווק ופרסום? כלום! אז ברור שמגיע לכם. תחשבו רגע, מה עדיף? לקבל הכנסה על עבודה שלנו של 8 שעות ביום, או לקבל הכנסה על עבודה של 100 אנשים אחרים שעובדים 1 שעה ביום.
אז בואו נבנה עסק בינלאומי מסביב לעולם ונהנה מעמלות מטורפות. חברת ג'נס גלובל פתוחה לעבודה בלמעלה מ-85 מדינות בעולם. תארו לכם שאתם מצרפים חבר שגר בצרפת, ואותו חבר מקים רשת חברתית של ג'נס גלובל בצרפת. מי מקבל עמלות על כל האנשים האלה? הבנתם נכון, אתם. אז מתי מתחילים? עכשיו. חזרו לאדם שהפנה אתכם למצגת זו, והצטרפו לחגיגה של ג'נס גלובל. עכשיו תורכם להצליח ולהגיע לחופש כלכלי והכנסה פסיבית. תודה רבה שהאזנתם לי, אני אבי לוין ואני ג'נס גלובל.